שימשיכו לעבוד ככה עד 120. מזל טוב לאשר ולבני, גאים בכם על פועלכם וגאים על עוד שנים ארוכות של בריאות, עושר והישגיות. תמשיכו לעשות חיל, תמשיכו שנהיה גאים בכם, איתכם תמיד. בשעה טובה, הגיע כל כך. על כל אלה ועוד, ומענק לכם עוד מפעל חיים בשנת תשפ"ו. בבקשה. עוד מפעל חיים מוענק לבני זרע ולאשר גמר. בנים לדור של מייסדים שהקימו כאן יחד מפעל חיים עם חזון מלונאי ולב קהילתי. ועל היותכם סמל ליזמות שורשית והסיפור חיים מעורר השראה. אין דבר שהוא בלתי אפשרי. צריך נחישות, צריך מטרה, ומגיעים. שהחיינו, וקיבלנו, והגענו לזמן הזה. אם לך עזרה מלמעלה, אתה לא מגיע.